פרופסור חזי לוי, מנהל בית החולים ברזילי באשקלון, ולשעבר מנכ״ל משרד הבריאות, המנכ״ל שלי בזמן הקורונה. אתה יודע, אתה יודע, אני הרבה פעמים חושב על מנהל של בית חולים שהוא יושב בעצם למעלה, והכל הכל הכל, כולם נושאים מבט אליו, במיוחד ברגעים האלה. תגיד, זה לא פשוט נורא מפחיד להיות שם? מפחיד לא, מחייב כן. מאז ומעולם עשיתי תפקידים גם בתחום הרפואה, שהרגשתי שמסתכלים למעלה, או מסתכלים עליי. ואין לך לאן, כאילו. ולך אין לאן להסתכל, אבל זה חשוב שתשדר בתפקוד שלך את היושרה ואת הביטחון המקצועי. לא שכיחות, לעולם לא, אבל את הביטחון המקצועי. הדבר הזה קרה, אני חייב... אבל עזוב, גם אני משדר ביטחון מקצועי, גם לי יש מתחתיי רופאים. מה עובר עליך אבל בפנים? אני לפעמים מת מפחד. אני ממש לא מפחד, משום שאולי זה עניין של ניסיון וגישה. אני רוצה לומר לך אירוע, לא קשור לאירוע הזה, במלחמת לבנון הראשונה הייתי רופא צעיר, וביום הרביעי ללחימה עבר מעשה נורא על הגדוד שלי. האירוע של הפנטומים והכל. המון פצועים. רעש, המון מוטלים. שהיה ידידותי. ואני מתחיל לטפל, רופא צעיר, מתחיל לטפל, וכל הזמן אני מרגיש שמסתכלים עליי. ומה שאני אשדר, זה יהיה החוסן של האנשים שמסתכלים עליי. וזה התחיל כבר אז, כמה? 40 שנה לאחור, בערך 41 שנים. וגם כעת, ממש אין פחד, נהפוך הוא. ואני אומר שוב, אולי בגלל שאני הייתי באירועים כאלה, רבים, אני מורגל בזה, אני לא מקל בזה ראש. אבל בכל זאת, השבעה באוקטובר, בוא נחזור רגע, כן. היה משהו אחר לגמרי. גם כמנהל בית חולים, פתאום אתה בבית חולים שהוא עזוב מוצף פצועים, הוא גם מופצץ. זה הדבר שונה לחלוטין. אנחנו נמצאים 8 קילומטר, 9 קילומטר מהגבול של עזה, ולכן אנחנו במשך 15 שנים כבר, ובטח בשנים האחרונות יותר ויותר, כתובת לירי ואירועים כאלו, חלקם קצרים, חלקם ארוכים, חלקם טפטוף. אנחנו די מתורגלים בדבר הזה, כי אנחנו גם מתאמנים. אבל זה משהו אחר לחלוטין. מתי הבנת את זה בשבת? כשיצאתי מהבית ב6:30, שמעתי, בשבע ורצאתי מהבית בדרך לאשקלון, כשאני יודע שאני הולך לנסוע תחת ירי מסיבי, וגם, אני יודע, מתחיל להבין, שגם מחבלים בצמתים, וזה חלק מהדרך שאני עובר. וואי וואי וואי, איפה אתה גר? אני גר ברעות. ואני נוסע, ותוך כדי זה כל הזמן טלפונים, ואני מפעיל גם את קוד ארן, כי כשיש... ארן זה אירוע. ארן אירוע מפגעים, שאומר, כל האנשים נתחיל להגיע לבית חולים, מלפתוח חמל, ואנחנו, כמו שאמרתי, מתורגלים, ואתה מבין שזה משהו אחר. ואני מת להגיע כבר לבית חולים, אין לי סבלנות. אז כשאני מגיע, קודם כל מתקשר לאשתי, כי היא הסתכלה עליי כאילו אני לא חוזר יותר שיצאתי מהבית. ואז מתחילים לתפעל. לא לקח הרבה זמן בצורך להבין, והתחילו להגיע נפגעים. מאות הגיעו, לא? באותו יום הגיעו בסביבו 350 נפגעים לבית החולים. עכשיו, כפי שאתה מבין גם את עברי בצבא, בעולם הרפואה בצבא, ראיתי הרבה אירועים. ראיתי בארץ, ראיתי בחול, ראיתי במשלחות הומניטריות. דבר כזה לא ראיתי. מה היה שונה? השטף של הנפגעים, האופי של הפגיעות. החומרה. החומרה של הפגיעות. פגיעות כולה מטווח קצר, ירי. ואנחנו יודעים מה זה פגיעה מטילים פשוטים לכאורה. אנחנו מתגעגעים קצת דרך אגב, בקורונה אמרתי שאני מתגעגע לאירועים הכלילים האלו, כי אני יודע איך להילחם בהם, בקורונה לא ידענו. אבל תשמע, זה היה אירוע קשה. וזה אירוע קשה גם רגשית. אחד הדברים הקשים רגשית, כבר אז, אין לך זמן לזה בהתחלה. אתה מכונה שעובדת, מטפלת, פועל בכמה וקטורים בבית החולים, לראות שהצוות מגיע.
לראות שאנחנו מטפלים נכון בפצועים ומחלקים את האנשים נכון. לראות מה קורה בחדרי ניתוח. לדאוג לצוות. להתחיל לחשוב איך... שהצוות גם לא ייפגע, לא? כן, בוודאי. אבל עכשיו אנחנו במקום מוגן. עולם אחר לחלוטין מלמשל צוק איתן ב-2014. אנחנו מחדר מיון ממוגן, חדר ניתוח ממוגנים, טיפול נמרץ ממוגן, רנטגן ממוגן, ועדיין, אתה רואה את האנשים שמגיעים, חלקם מרוטשים כמעט. ובשלב הזה אתה גם צריך להפקיד אנשים שהתחילו להוריד את החולים לבית החולים הממוגן למטה, שהם לא ייפגעו, שהצוות לא ייפגע. הכל ביחד. ואתה עושה את זה כמו מכונה, ואתה רואה מראות, ולהגיד לך שאני ממרום גילי וממרום ניסיוני, לא עברתי טלטלה רגשית, זה יהיה שקר וכזב. אני שם לב, פרופסור, שאתה אומר, אתה עושה, אתה זה, ואתה יודע שאנחנו אומרים, אתה, זה לפעמים קצת דרך להתרחק מהאירועים. אתה לא אומר, אני. וזה הכל בעצם עובר, אבל... לא, אבל... זה אנחנו, אני אולם המפקד. זה המון המון אחריות עליך, על הכתפיים שלך. אבל זה אנחנו. אירוע כזה, נכון, אתה מביא את כל הניסיון שלך, את כל ה... מנהיגות שלך, ופה צריך מנהיגות, לא ניהול. את כל החמלה שלך. אבל זה אנחנו. זה אני עם הרבה צוות, שגם הצוות הזה מתקשה. ובשלב מסוים אתה רואה אנשים מסיטים את העיניים, פשוט מזילים דמעה, וממשיכים לעבוד. אתה אומר... וגם עבדך הנאמן לא התבייש להסיט עיניים, להזיל דמעה, ולהמשיך לעבוד. מאוחר יותר, הגיעו גם הגביעות. ראינו דברים שאני לא אלאה אותך כאן. כן. כולם באו קטעים שונים מהסרטים שהלכו אימים על מה שנעשה לאנשים. אנחנו ראינו את זה בעיניים. ראינו את האנשים מגיעים. זה חוזר אליך היום חלק מהתמונות האלה? כן. יש תמונות שחוזרות אליי. לא שזה מעורר בסיוטי בעתה, אבל יש דברים שחוזרים אליי. יש דברים רגשיים, אתה ברגע זה חושב, יותר מוכר תחילו להגיעו חיילים. גם חיילים במצב קשה וגם בצערי חיילים שלא עמדו בזה. ואתה חושב על הילדים שלך. ואתה רואה ילדים ואתה חושב, ואני חושב על הנכדות שלי. ואתה לא מבין איזה יצור, אני גם לא אומר חיות כי אני מעליף את החיות, איזה יצורים היו מסוגלים לעשות את מה שעשו. ותוך כל זה, אתה חייב לתפקד ולעבוד ולראות המון דברים, ולהפעיל הרבה גורמים, כולל גורמי חוץ. אין את הפריבילגיה להתפרק. עורף, משרד הבריאות. אין את הפריבילגיה להתפרק. אין את הפריבילגיה להתפרק. אבל היה לך רגעים שכן? כן, כן. יותר מוכר, לא ביום הזה. שאיך זה בא לידי ביטוי? תראה, אחד הדברים שעשינו, ועשיתי מיד, זה לתכנן איך עושים הפגה לצוות, איך מטפלים בצוות. אותו אדם שראה כ-100 גביעות בחדר גביעות שמספיק ל-8 אנשים בשגרה. אותו אדם וגם אני שראה הורים מחפשים ילדים, שבישרתי גם לשתי משפחות על מות בניהם. שלקחתי ושלחתי מישהו מאחד היישובים בדרום, שמחפש את הנכד שלו, שיש לו אינדיקציה שהוא שם, ומוצא אותו בסוף. בחדר המתים? בחדר המתים. אלו דברים שיחרטו לעולם, ובטח לאלה שעסקו בהם, ובטח לצעירים יותר שאין להם ניסיון. אני אומר שוב, צריך לדעת. שמעתי אותך ברנד קודם מדבר על משהו שדיברו על רופאים, על נתק רגשי. לאדם, אוי לי, כל חיי כרופא, אם יהיה לי נתק רגשי. אם אני לא ארגיש כרופא כל כך רגש והזדהות עם מי שאני מטפל בו, גם בשגרה דרך אגב, בטח פה, אז כנראה שאני כבר לא צריך להיות שם. אין נתק רגשי. יש מעורבות רגשית. יש חמלה. יש רצון לחבק. אני כל כך הרבה חיבקתי באותו יום. כולל משפחות שבאו וסיפרו סיפורים, אמא שסיפרה סיפורים, על כיצד בעלה נרצח מולה, כיצד ילדה נרצח, כיצד ילדה נפצע. אתה מחבק אותה. כי לתת לה איזה חום שאני מרגיש שהיא צריכה. פרופסור לוי, אבל אתה יודע,
אנחנו עושים את הדברים האלה, ואחרי זה אנחנו צריכים להמשיך למשפחה הבאה, ואחרי זה אנחנו צריכים לחזור הביתה למשפחות שלנו. אנחנו חייבים שיהיה לנו איזשהו אלמנט של ניתוק, שאולי המילה ניתוק היא קשה או זה, אבל אנחנו צריכים איזשהו אלמנט של להגיד, של לשים את זה בצד. תראה, היו המון פצועים קשים, מאושפזים בטיפול נמרץ, במחלקות, עם משפחות. משפחה, משפחה הכרתי. משפחה, משפחה חיבקתי. וכולנו חיבקנו. חייל, חייל. ידעתי מי הוא, מה הוא, מאיפה הוא בא, מה היה האירוע. היום אני מתקשר לחלק מהם שהלכו כבר לשיקום בבית חולים אחר, לראות מה קורה. אני לא מזהה ניתוק רגשי, אבל כך אני בנוי, ככה טוב לי. ככה טוב לי, כי אני ממצא את כל מה שחשבתי כשהלכתי ללמוד רפואה. אני רוצה שנראה ביחד סרטון, שנדבר עליו עוד רגע. בזמן הקצר שלי במיון פה, 4 שנים לא חווינו פה דבר כזה, וגם סיפורי ההיסטוריה שלנו, מאז מלחמת יום כיפור לא היה כזה אירוע. אני 30 שנה עובדת במערכת, וראיתי דבר או שניים. לא ראיתי דבר כזה. כאילו, אנחנו רגילים בשגרת קסאמים והכל, אבל זה היה באמת אירוע שקצת הוציא אותנו מהשלווה, מהביטחון האישי. הכל התחיל בחדר טראומה, מסות ענקית של אנשים, אזעקות מהצד השני, אמבולנסים, מסוקים וגם רכבי צבא, מביאים אנשים, זורקים אותם בפתח וממשיכים הלאה. זה מחזיר אותך אחרי זה? זה מחזיר אותי, אבל למען האמת, אין מה לעשות, כי לא נפחדתי מזה. לא נפחדתי, ואנחנו בעצם ממשיך מאז. אנחנו גם בעוצמה, בעצימות נמוכה יותר מן הסתם. לעומת השבוע הראשון, ועדיין אנחנו... ביום הראשון ממש סגן שלך הוא מנתיב העשרה, לא? סגן שלי הוא מנתיב העשרה, הוא סגן בדימוס, והוא מיניתי אותו לאחר שהוא פרש, להיות אחראי על מערך החירום. הוא גם קצין מודיעין שלי, כי הוא התקשר אליי בשש הבוקר להגיד לי שמשהו קורה, ויש... אתה אומרת לו, שבת אמרת, מה אני אמור לשמוע? יום שבת, שמחת תורה, בשש בבוקר. כן. ואז הוא מספר לי על העוצמה של הירי, ושזה משהו אחר. ואני מתחיל להתכונן כדי לנסוע לבית החולים, כמו שאני עושה בכל אירועים האלו. אבל אז מתחילים לשמוע באמת שזו עוצמה שלא הייתה כמותה, ומתחילים לשמוע על חדירה. וידעת שהוא בסדר? ידעת שהוא... אני דיברתי איתו כל הזמן, הם היו שניהם, הוא ובית... מה? הוא ורעייתו וביתם הגדולה היו בממד, וקשרתי רבות, הוא תמיד אמר לי, נגמרת לי הבטריה, נגמרת לי הבטריה, אבל דיברתי איתו, ודיברנו איתם, וחילצו אותם רק מאוחר בלילה. כי אני חושב על המצב הזה, היו הרבה רופאים גם אצלנו, שבני משפחה שלהם שם, שאנשים קרובים להם שם, ומתוך זה שצריך לרוץ ולהמשיך לטפל, גם דואגים נורא ל... נכון. לנו היה רופא שתפסו אותו בשדרות, שהוא עבר בדרך לבית החולים, ומתברר שהרופא הוא ערבי. אז הם חשבו שהוא יגן עליהם, שזה שקשרו אותו לעמוד שם, בצומת, בשדרות. אפוי. אני רק חושב על הטראומה, וכל הזמן ניסו לראות מה קורה איתו, עד שחילצו אותו ופינו אותו לסורוקה, ואחרי זה הוא בא ודיברנו איתו. והתגובות הטראומה הן קשות, הן רבות, חלקן לכאורה חבויות מתחת לקרקע, אבל אתה יודע כמה זה קיים גם כשזה חבוי, וכמה צריך להבחן ולטפל כבר. אז אני שואל אותך בכל זאת. אתה חושב שגם אתה נשרטת אחרי זה? אני חושב שללא ספק הדבר נגע בי. אני סוחב עליי שריטה. עוד מ-82. 82. אני סוחב עליי שריטה
היא השפיעה על חלק מבחירת הדרך שלי, של להישאר בצבא וללכת לנושא הכירורגיה וטראומה. אני חושב שלקחתי את זה למקום טוב, אבל אף אחד לא חסין. וללא ספק אפשר בהחלט לסחוב עליך. לישון אתה מצליח? בבקשה? לישון אתה מצליח? כן, כן, כן. אני צריך לישון, אני כל כך הרוס, מגיע לילה, אז לישון כמה שעות, אני מצליח, אבל התמונות האלה ולא מרפות ממני, גם התהייה והתהייה בדברים, וכמו שאמרת, בסופו של דבר, כשאתה מנהיג דבר כזה, ויש לפניך כזה צוות להנהיג אותו, שהוא נהדר, אבל אתה צריך להנהיג אותו. ולך אלה, כשהייתי סגן קרפר, עברתי חדר ונהייתי קרפר, ומישהו אחר אמר לי, אין הרבה הבדל, אבל הבדל הוא שאתה מסתכל אחורה, אתה רואה קיר, אין לך אף אחד מאחוריך. כשאתה סגן, יש לך מאחוריך מפקד. נכון. אין אף אחד מאחוריך. אתה צריך לקבל החלטות לעתים קשות. אז יש תמונה, נגיד, מהאירועים בכל זאת, עברתם המון בבית חולים בחודשיים האלה, יש משהו שנשאר לך, תקוע בראש יותר מאשר אחרי? יש לי כאישי איזה 2-3 תמונות שנשארו לי תקועות מאוד בראש. אתה יכול לשתף אותי באחת מהן? מאוד עצובות. קשה לי משום שכשאני אדבר על הדברים, אני מניח שאם משפחה תראה ותזהה את האירוע, אבל אתה לפעמים רואים אחורי חיילים וחיילות. במצבים קשים, ובאחד המקרים מצלצל טלפון, וזאת האימא, שהטלפון ביד של חיילת שלצערי, איך שהיא הגיעה נהרגה. אוי. וזה דבר שאתה עומד ובוכה כמו ילד. אבל לא מתבייש לומר. כנראה שככל שאתה מתבגר גם, אתה נהיה יותר רגשי. וקשה לא, לעצור, זה בסדר, להיות רגשי בכל... אני ממש לא מתבייש בזה, אני חושב שזה חשוב ש... הרופאים, ובטח רופאים מנהלים, בטח אני במקום שאני נמצא, יודע להפיק את הדברים, גם עם דמעות. אבל מי עוזר לך ברגע כזה, נגיד, מי... לפעמים אני אדבר עם אנשים, ולפעמים אני אדבר עם עצמי. ואני מבין את גודל הרגע, אני מבין את הזכות להיות שם, במקום הזה. כי היכולת להחזיר אנשים, לחיים, להציל אותם. היכולת והזכות לראות אותם מחלימים ולהיות עם ההורים שלהם. והרגע המדהים לראות אותם יוצאים, נגיד לשיקום, זה החלום שלי. פרופסור לוי, 5 שאלות קצרות לסיום, שאני שואל כל מרואיין ומרואיינת. שאלה ראשונה, מה אתה עושה כדי להירגע, כשאתה צריך להירגע? ברגעים רגילים אני מנסה לשמוע קצת מוזיקה, וכשאני פה צריך להירגע, אני אולי הולך קצת הצידה, להיות עם עצמי. שאלה שנייה, כן או לא? התקופה הזו חיזקה את האהבה שלך למקצוע? מאוד. מאוד, מאוד. כי? כי אני אומר, הזכות לטפל באדם כאוב, או באדם על סף המוות, ולהביא אותו, ולתת את הסיכוי לחיות ולשרוד, ואחר כך לראות אותו שורד, הזכות לראות אדם מחייך בגלל מה שעשית, לראות הורים שהוא במשבר נוראי, יכולים לחייך, אין דבר יותר יפה מזה. לא קיים דבר יותר יפה מזה, ואני מעריץ את המקצוע הזה. למדת משהו חדש על ישראל? לא יודע אם חדש. אמרנו שנה מאוד קשה, ונכנסנו לזה. ולראות את עוף החול הזה קם על הרגליים, מתאחד. אותם אנשים שאפילו התנגדת להם. כולם מתגייסים כדי לשרוד. נותן לך את התחושה שזה עם, ואני בטוח בזה, יהיה קשה. אבל זה עם שיקום על רגליו, יתגבר, ותוך כמה שנים, הוא לא ישכח חלילה לעולם,
הוא לחזור לחיות ולהקים, ולהקים את השממה. מתי פעם אחרונה צחקת, אבל ככה מהלב? אני יודע, דווקא היה לי משהו שצחקתי השבוע, משהו מהלב. כן, צריך לצחוק גם. צריך לצחוק, צריך לעשות הפגה. אסור לחשוב שאסור לצחוק כי כולנו כואבים כל כך. כולנו כל כך כואבים. אבל אפשר גם לצחוק. צריך לצחוק, צריך לשמור. צריך, וצריך, לא רק לבכות. את הבריאות שלנו, כחברה, כקהילה. שאלה אחרונה, מה יהיה? אמרתי, אני לא יודע מה יהיה, כי אתה יודע למי ניתנה הנבואה. אבל בגדול, אני חושב שהעם החי בארץ, במדינה, הוא כל כך נחוש, והוא כל כך יודע, ואני רואה את החיילים, אני מדבר עם כולם. זה לא מדהים, מדהים, פשוט מדהים. אז אתה אומר יהיה טוב. אז אני חושב שיהיה טוב ואני חושב שנקום. כי אנשים פשוט מדהימים ומרגשים ורוצים וטובים. ואם נהיה חכמים, אנחנו נקום מזה. ייקח את הזמן שייקח. פרופסור חזי לוי, מנהל בית החולים ברזילי באשקלון, מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, תודה רבה שהגעת היום לשתף אותם. תודה לך. תודה באמת.